מה אומרת לכם המילה הרכבה? רובנו מכירים את הרכבת העצים מהאתרוג, אתרוג מורכב, אך למעשה מדובר בפרקטיקה חקלאית מקובלת ומצויה מאוד, עד שכיום אפשר לומר שרוב העצים מורכבים. למה בעצם מרכיבים עצים? כאשר אנחנו רוצים לגדל זן מסוים, לא בהכרח הזן שאנחנו רוצים לגדל הוא מתאים לקרקע שבה אנחנו נמצאים. מה עושים? לוקחים איחורים מעצים שאנחנו יודעים שהם מתאימים לקרקע ולתנאי האקלים המקומיים, מגדלים אותו, חותכים אותו, ועליו מרכיבים את אותו העץ שאנחנו רוצים לקבל את הפירות שלו. כמו שאנחנו רואים פה למשל, זו הרכבה למעשה משולשת אפילו. בהתחלה יש לנו את החלק התחתון, שזוהי הקנה. זה עץ שיש לו מערכת שורשים חזקה, עמידה לפגעי קרקע, עמידה למזיקים, מתאימה לתנאי האזור, אבל הפירות שגדלים עליה על הקנה לא מתאימים למה שאנחנו רוצים בכלל. אז מה עושים? ייצרו את הקנה, עליה הרכיבו רוכב, שזה החלק הזה, וממנו קיבלו פירות. מה שקרה בהמשך הזמן, הפירות הללו היו פירות שלא התאימו מבחינה כלכלית או לצורכי השוק, הייתה השתנות מסוימת, ואז הוחלט להרכיב שוב את אותו עץ, וקיבלנו אלפים חדשים. למעשה אנחנו עומדים ליד עץ שהוא מורכב משלושה עצים. ההרכבה מאפשרת לנו לקבל מטע חיוני שמצליח להתמודד עם בעיות קרקע שהרוכב הזה לא יודע להתמודד איתם, לא מצליח להתמודד איתם. הקנה עושה עבורו את העבודה ומתמודדת עם כל פגעי הקרקע, מאפשרת לעץ לקבל את כל התצרוכת של המים והמינרלים, ולמעלה גדל לנו הזן שאותו אנחנו רוצים. ישנה מספר סוגי הרכבות שמקובלות היום. זה הרכבות ראש, חותכים את העץ ושמים עליו כמה ענפים ומהם מתפתחים כמו שאנחנו רואים פה. אלו הרכבות ראש או כתר הם נקראות. ישנן הרכבות צד שאנחנו לוקחים פקע, עין, ומרכיבים בצד העץ, ואחרי שההרכבה מתאחה חותכים מעל העין, והפקע הזה מתפתח להיות הרוכב שהוא יהיה בעצם העץ. התורה אסרה להרכיב עצים שונים זה על גבי זה, מין על שאינו מינו, ובלשון חכמים הדבר נקרא כלאי אילן. לדוגמה, עץ האגס צומח ומתפשט באופן מהיר מאוד, אך השקעת משאבי העץ בצמיחה זו פוגעת באיכות הפירות. כדי לעכב את צמיחתו, נהוג להרכיב אותו על קנה של חבוש. הרכבה זו אסורה על פי ההלכה. אולם כאשר כל המינים מאותה המשפחה, אף אם הם אינם מאותו הזן בדיוק, מותר להרכיבם יחד. לדוגמה, מותר להרכיב עץ תפוז על חושחש או שני זני אבוקדו מסוגים שונים. כיצד מזהים אלו מינים נחשבים כמשפחה אחת? זו מלאכת מחשבת שנתונה לפוסקי הדור, ותהליך ההחלטה נלקחים בחשבון קריטריונים שונים כמו הדמיון בטעם הפירות, צורת העלים והפרי, דמיון בשם הצמחים, התנאים שנדרשים לגידול העץ, עונות הגידול ועוד. לדעת פוסקים רבים, האיסור אינו רק על עצם פעולת ההרכבה, אלא גם קיום האילן לאחר ההרכבה אסור. כלומר, אילן שהורכב באיסור, יהיה אסור להשקותו ולטפל בו, ולדעת חלק מן הפוסקים אפילו ישנה חובה לעוקרו. חשוב לציין שאיסור זה לא חל רק בארץ ישראל, אלא גם בחוץ לארץ הדבר אסור, ואפילו לגוי. לצערנו, ברוב המשתלות מבצעים הרכבות שלא לפי ההלכה. הדבר מצוי בעיקר באגס שמורכב על חבוש, אפרסק, נקטרינה שמורכבים על שקד, מישמש, שזיף, שסק ועוד רבים. בתקופה האחרונה החלו להרכיב גם על סוגים שונים של ירקות, אבטיח, מלון, מלפפון, חציל. המודעות ההלכתית לנושא זה נמוכה מאוד, גם בקרב שומרי התורה והמצוות. ולכן, עולם כמנהגו נוהג, ולבעלי המשתלות אין שום אינטרס לשנות זאת. חשוב לציין, אכילת פירות שגדלו על אילן מורכב אומנם מותרת, אך קיומו אסור לחלק מהדעות, ועל אחת כמה וכמה שאסור לשותלו בקרקע, ולכן חובה עלינו לקנות אך ורק במשתלות בעלות פיקוח הלכתי שפועלות לפי ההלכה ומרכיבות רק מינים מותרים. כשרצינו ליישר קו במשתלה החדשה על נושא של עצים, הגיע אגרונום של מכון תורה והארץ והוציא לי עצים החוצה ואמר לי, אלה אפילו לא בדיעבד, פסולים, ומצד שני גם בישר לי שהוא מצא אגס שאפשר לשתול אותו בגינות פרטיות ולהסתמך על ההרכבה שלו. הדגל בידינו. ככל שנקפיד על כך יותר ויגדל הביקוש לפיקוח הלכתי, כך יגדלו מספר המשתלות המפוקחות.